ברוכים הבאים, מאזינות ומאזינים, צופים וצופות. חצי הגמר של הכל הבא 2 ירושלים. זה מתחיל! איזה יופי, איזה יופי! וואו, וואו, בואו ניתן מילה לפני הכל, מילה ראשונה וחשובה לתזמורת המדהימה, לגרשון פריישטט! מגיע לי גם מזל טוב. מזל טוב גם, למה מזל טוב? כי התפטרתי מעניין הווטו, ועכשיו אני יכול להתעסק רק עם המוזיקה. אל תגלה, אל תגלה. אני גמרתי להחליט. אין גרשון פריישטט ואין וטו, אבל יש לו תזמורת מדהימה ומורחבת. צירפו לו תזמורת גם את דני פלם, תנו לו כפיים, הישר מארצות הברית. שהגיע לשלב חצי הגמר, כמובן הנגנים המדהימים שלנו, אנחנו נציג אותם בהמשך. אבל אני חייב לומר לכם, מאזינים וצופים, עברנו את האודישנים, עברנו את שלב ההופעות החיות, עברנו גלגל הצלה, ואפילו את שלב החברותות. מיליוני צופים, מאות אלפי מדרגים, והמון מאזינים, כולם יודעים שהכל מתנקז לשמונה מתמודדים שיחולקו לשני חצי הגמר. חצי הגמר א' וחצי הגמר ב', ויהיה כאן שופטים מול שופטים, ועל זה אנחנו נסביר בהמשך. אבל קודם כל בואו נציג את מי שנמצא איתי כאן באולפן. תודה רבה לשופט הידוע איציק דדיה. שלום איציק. שלום, מה שלומכם אליכם? נתנו לך קיץ שלם לנשום. נכון, הופענו בחו"ל, בכל העולם, עשינו הרבה, אפילו דני פלם, פגשתי אותו באיזה אולפן בניו יורק, עשינו איזו הפקה ביחד, והיה מדהים, והיה כיף. וחזרנו לעבוד. לעבוד קשה. עכשיו יש בינינו פייט. הולך להיות קרב גדול. הולך להיות פה פייט גדול. כבר התחלתי בחדר חזרות, נתתי לו כמה... יהיה זה, אני אספר מיד על מה זה, אבל בוא נציג כמובן את הצמד שיושב מולך, 2-1. אלי קליין ואיצי ברי. מה נשמע, מה קורה? תשמעו, בין הזמנים וחופש אצלכם, זה בלגן, זה סיטה. תראה, זה נהיה מלחיץ, ברחת מזה קמפ, אני יודע, מהצפון בשביל להיות פה ברי. לא מדברים על זה. אין רגע דל. עדיין מחפשים אותנו. אדירן, רבותיי, הוא פה איתנו. אדירן, תנחומינו ותנחומי צוות התוכנית בראשות דוד פדידה על האבל שעבר אתה, מות עמך כמובן. הרבנים ישרו לך להיות איתנו כאן הלילה, אז קודם כל באמת שלא תדע אוצר. בואו נעבור לשמחה, אפשר לעשות מעבר אחד כזה? אנחנו חייבים, ככה אנחנו חייבים, אין מה לעשות. יש כאן שמונה מתמודדים. משהו. זה הולך להיות קרב ענק? משהו. נכון או לא? תודה, שמחה חזרה לו, הוא בסדר. אריה ברונר, רבותיי, בכיר השופטים שלנו, גם הוא איתנו כאן הלילה. שלום לכולם. לראשונה הוא לא הגיע עם הקסקט של הפקח, ולא עם הג'קט של השחקן, אלא כמו שצריך. אריה מאחורי הקלעים שנמצא עם המתמודדים ועם כל המוזיקה שלנו כאן, גם כמובן. מה שלומך? ברוך השם, גם אנחנו בקמפים, ברוך השם. כן, עברת עם קמפים וקומזיצים ועשית קיץ טוב. שמעתי שאתה הולך להיות בקמפ גדול באמריקה בקרוב, פדידה אומר לי, הולך להיות יפה. בעזרת השם. טיפ קטן לשמיניה? זה עכשיו הרגע בשבילם המכריע, לתת את הלב, לתת את הנשמה לרגש אותנו. את כל השידור הזה, ובכלל את העונה הזאת, לא היינו יכולים לעשות בלי העזרה הגדולה של עיריית ירושלים, ראש העיר מניר ברקת, תודה רבה לך, אדוני, לכל הצוות, תנו לו כפיים. למפיק שלנו, לאיש שדואג לפרטים הכי קטנים ועד הכי גדולים, דוד פדידה הגדול, תודה רבה לך, דוד. וצוות F-Day-Day Productions, ארי המניק, דודי איינורן שלנו וכל הצוות היקר. תודה לערוץ הידברות שמארח אותנו כאן באולפן, וכמובן, מנכ"ל רדיו קול חי, אבי רוזן הגדול, שמגשים את החלומות שלנו, הבית של המוזיקה החסידית רדיו קול חי, תודה רבה לך ולצוות קול חי, מנדי אור, איסרו, כמובן פריישטט וכל החברים שאנחנו נזכיר אותם בהמשך. גבירותיי ורבותיי, זה קורה בגדול. שלב חצי הגמר הראשון של הכל הבא 2 ירושלים יוצא לדרך, והיום השופטים עומדים להתחרות אחד עם השני. ולמה? יהיו כאן ארבעה מתמודדים הלילה. כל שופט מלווה מתמודד אחד. כל שופט הוא המורה המוזיקלי, המנטור, המדריך של מתמודד אחד. כמובן שלאחר הביצוע של אותו מתמודד, השופט לא יוכל להצביע, שאר השופטים יוכלו כן. וכך אנחנו נעשה פה קרב גדול, לא רק בין המתמודדים שהיו שבועות שלמים עם השופטים, אלא גם בין השופטים לבין עצמם. הולך להיות כאן קרב גדול. ארבעה מתמודדים, ארבעה שופטים, כל שופט מתמודד, ויהיה כאן אקשן גדול. יש סיכוי שהאולפן יישבר מרוב ריתחא דאורייתא. אז יהיה מעניין. איציק דדיה, אתה כבר מוכן למתמודד? אני מוכן, ממש מוכן מנחם.
כמה זמן עבדת אותו? שמעתי הבן אדם היה איתך בבית, ישן בבית, אכלתם, התפללתם יחד. לא, הכל טוב, אחי, אנחנו עובדים מקצועי, באולפן, כמו שצריך, לא בבית ולא שום בטיח. כן, קליין ברי, אתם רציניים, אני מבין שאתם כמעט הפכתם להיות שלישייה, אתם צמד, אבל כמעט המתמודד הפך להיות איתכם גם. הכל זה מה שעובד איתנו. עדי רן, סיפרו לי לך שאתה לא עונה בכלל טלפוני למתמודד. תשמע, אני... אין לו פלאפון. החבר'ה האלה שאני איתם, אני מאוד אוהב אותם, מאמין בהם, ולא צריך יותר מדי סיבובים מסביב. אנחנו חוברים מאוד, רגשית. וזה העיקר פה, זה המנוע. אז תגיד לרגש, אתה חייכת לפני כן, ודאי, עזוב אותך. מה? אתה עושה לי פה... יש כל מיני סוגים של רגשות, מוטה. גם שמחה זה רגש. הרי בוא נתה קרבי, אני מבין שאתה עם השוט, ככה אמרת, תשמע, לעשות כך, אבל לעשות כך. האמת היא שהם כל כך טובים שלא היה הרבה, לא היה צריך שוט בשבילם. ורק היה צריך להנהן ולהגיד, נכון, נכון, כן, כן, אתם בזה. חדרים, אתם מוכנים? אתם מוכנים? מאזינים, אתם מוכנים? צופים, אתם מוכנים? חצי הגמר הראשון של הכל הבא שתיים, ירושלים יוצא לדרך. כאמור, ארבעה מתמודדים כאן באולפן. לכל מתמודד יש את המדריך, את השופט האישי שלו. לאחר כל ביצוע, השופט ייתן, השופטים ייתנו ציונים לביצוע, חוץ מאותו שופט כמובן. ואז נגיע לראשון שמגיע לגמר הגדול. ומי השני? או השלישי? תלוי בכם, המאזינים והשופטים, וכך אנחנו נסביר לכם בהמשך. לפני שמתחילים, וכמו שאמרתי, ארבעה מתמודדים, כל מתמודד עם השופט המדריך שלו, אנחנו נראה לכם מאחורי הקלעים איך הייתה ההדרכה, איך הייתה העבודה של השופט עם המתמודד שלו. אנחנו מתחילים עם אלי קליין ואיצי ברי, עם המתמודד הראשון לשלב חצי הגמר, רגע לפני שהוא נכנס לכאן, נחמן גולדברג. אוקיי, מה קורה, נחמן? בסדר, ברוך השם. בוא תספר לנו איך היה עד עכשיו בתוכנית. אני אגיד לך מהצד שלנו, מאוד נהננו, אהבנו מאוד. זה, אישית, זה הטעם שלי, טעם חסידי, אותנטי, מוזיקה חסידית, ואני מאוד מאוד אוהב את מה שאתה עושה. כמובן, יש תמיד מה לשפר, אבל איך אתה הרגשת עד עכשיו שאתה עושה את מה שאתה צריך לעשות? זה הסגנון שלך, זה הכיוון. אז את האמת, מאוד מאוד נהניתי, מכל רגע נהניתי, ובכלל זה מחמאה מאוד גדולה בשבילי שאתם אהבתם אותי ושאני קלטתי לטעם שלכם. ובאמת אני יודע שצריך לשפר, זה ברור לי ואני עובד על זה הרבה, להיות מי שאני וגם מבחינת הפיתוח קול והכל, אבל אני באמת מאוד מאוד נהניתי. תשמע, יש, אין לנו פייבוריטים, אתה יודע, אנחנו שופטים פה וכאלה, אבל יש כאלה שאנחנו מההתחלה מסמנים כאילו בגמר, ואני לא יודע אם אמרתי את זה בשידור, אבל מאז הביצוע הראשון שלך, ממש ממש סימנתי אותך כבר שאתה תהיה בגמר. אוקיי, תודה. ואמרתי לו את זה, אמרתי, תשמע, הוא, זה אחד שאני רוצה להפיק לו שיר. כאילו, אתה מבין שזה... רגע, אתה גם אמרת את זה. וחוץ מזה שאני זוכר אותו מהמקולת, כי פגשתי אותך השבוע ברמי לוי, גם בקניות, ואני זוכר אותך, ואתה תמיד, כאילו, אתה אחד מהמתמודדים שנמצאים בראש. אוקיי. זה משהו גדול, יש פה כמה, 40 מתמודדים עברו פה יותר, ואלה שמצליחים להשאיר רושם, זה סימן טוב. זה באמת מחמאה גדולה בשבילי, אני באמת, באמת אין לי מילים. מעניין אותי סתם, במהלך הדרך שמעת מן הסתם ביקורת גם מהאנשים שצפו בתוכנית, גם מאיתנו כשופטים, מאדירן, מדדיה, מכל החבר'ה. יש משהו שצד לך את האוזן שאתה אומר, וואו, זה לא שמתי לב שאני עד היום ככה, אני צריך לשפר את הנושא הזה. כאילו, התוכנית תרמה לך אישית? התוכנית בוודאי שהיא תרמה לי אישית, קודם כל מבחינת ביטחון. זאת אומרת, תמיד היה לי ביטחון, אבל אתה יודע, לגשת למקומות גדולים, כמו אלי קליין, איצי ברי, אדירה, איציק דדיה. גדולים, ענקיים. לא, אנשים שבתעשייה המוזיקלית, בתעשייה של המוזיקה. עכשיו, ברור שאני, כאילו, צדו לי את המחשבה כמה דברים, אחד מזה זה הקטע של ההופעה. אבל עד עכשיו שרתי שירים שקטים, אז לא יודע, לא התכוננתי, אתה יודע, התכוונתי לרקוד או משהו כזה. מה אתה הולך לשיר לנו היום? אז היום זה באמת יהיה שיר קצבי, נחשב קצת שיר חייתי אפילו, זה בחוכמה יבנה בית של אלי הרצליך. איזה שיר. ועבדתי על זה המון מבחינת הכיוגרפיה, איך לרקוד את זה, אני מקווה שזה יצא לי טוב, אבל אני אתן את כל כולי. סתם מעניין אותי, אני במהלך, כאילו גם צפיתי בך עכשיו לפני שאנחנו מדברים איתך וגם בתוכניות עצמם, שמתי לב שיש לך שירה מצוינת, כשאתה משוחרר אתה גם נשמע טבעי. נכון. ולרגעים זה קצת נשמע חיקוי של יעקב שואקי או אחיו יוסף חיים פה מבית שמש. לפעמים זה קצת נשמע כאילו אולי גדלת עליהם ושמעת המון את המוזיקה הזאת. אני אגיד לך את האמת, אני באמת אוהד שרוף של יעקב שואקי. אני לא אכחיש, כי הוא באמת, אני מאוד אוהב את הזמר הזה, אבל...
להגיד לחכות אותו, בוא נגיד, אפילו אם אני מחכה אותו, זה חיקוי קלאסי, זה לא חיקוי מזויף, זה חיקוי שאנשים אוהבים לשמוע את החיקוי הזה, זה לא חיקוי מעושה כזה. אבל אתה יכול לנסות להתפטר מזה, כאילו להגיד לעצמך, אני... אז אני אגיד לך, איפה אני חושב שאני מתנתק, זה כשאני שר שיר שהוא לא שלו. אם זה שיר שהוא לא שלו, אז אני חושב שאני מתנתק. זה לא קורה כל הזמן, אבל זה קורה לרגעים, אם כל הזמן היית נשמע שווקי, הייתי אומר, אוקיי, נולד שווקי נוסף. קורה פעם באלף, נולד שווקי. כן. או פעם במאה אלף, לא משנה. אבל משהו בזה שלרגעים כך ולרגעים ככה, זה מקום שהייתי מחזק מבחינת שירה. אוקיי. יכול להיות, ויש עוד נקודה, שלא תמיד מישהו שנשמע כמו מישהו אחר, זה אומר שזה חיקוי. יש סגנון שירה של שווקי, ששווקי הוא אמנם הכי ידוע, אבל גם דוד גבאי שר ככה, בהרבה מקרים, היה ברוך עבוד אחד שישר, יש סגנון שירה כזאת, שאתה יכול להגיד, וואלה, אני אוהב את זה, זה גרוני כזה יותר, זה קצת... לא, וגם זה יוצא לי טוב. זה בסדר, כאילו אני לא... אם זה יוצא מזויף, ואז זה בעיה. לא, אני גם רואה איך המתמודדים, איך האנשים בחוץ, בציבור, מגיבים לי, אף פעם לא אמרו לי שאני... איפה אתה רואה את עצמך אחרי התוכנית? את האמת? לא יודע אם זה אפשר להגיד מול המצלמות, אבל לשבת איתכם באולפן ו... עם אוזניות ככה. כן, ומבחינת... מה שנקרא, אתם סימנתם אותי, אני סימנתי אתכם גם. ומבחינת במות, הופעות, כל זה? אני אגיד לך את האמת, אני רואה את עצמי יותר זמר חתונות נטו, חתונות. הופעות? גם, אבל... היכלי מלכות, ארמונות חן? כן, חופשי. ברבק. ברבק. עשיתי את זה כבר כמה פעמים. אבל מבחינת ערב-ערב, אני מוכן לזה, כאילו, אני עובד על זה ו... האמת שגם... נוקיה קיסריה? זה משהו שאנחנו תמיד חשבנו שיכול להתאים לך. כאילו, יש כאלה שיש להם שירה מאוד מיוחדת, אבל הם פייטנים, או הם כאילו, הם סטייל אדירן. אתה לא רואה אותו מרים כל יום חתונה לבחור הישיבות, אבל אצלך בהחלט יש את זה. ממש תודה רבה. זהו, אז אתה יודע, כל מה שנשאר זה המון אמונה והמון... ביטחון בעצמך, בעזרת השם. באמת, השמיים הם הגבול. בעזרת השם, ממש תודה רבה לכם. תודה רבה. הכל הבא, שלב חצי הגמר. והנה הוא בא, המתמודד של אלי קליין ואיצי ברי, מתמודד מספר אחת בחצי הגמר, נחמן גולדברג! Koyenon betas khadori mi mole yo koloni yo komor venoyi bekhof moy bone bayis ubis vunoyis koyenon betas khadori mi mole yo koloni yo komor venoyi bekhof moy bone bone bayis bone You
עולה! יואו! מושלם, מושלם! נחמן בחצי הגמר, איזה כיף, רבותיי, נחמן בחצי הגמר של הקול הבא. זמר שכולם אמרו עליו שיגיע לשלב הזה לפחות. יואו, איך היה העבודה שלך עם קליינברי? את האמת, מאוד מאוד נהניתי לעבוד איתם ולדבר איתם, ובכלל בכל התוכנית הזאת אני ממש נהנה מכל רגע. באמת כיף והתרגשות מאוד מאוד גדולה. פשוט כיף. איך העיבודים של גרש? אין דברים כאלה. באמת, בן אדם שהשקיע ומתאמץ. גרש, השקעת, גרש. כל הכבוד, באמת. תודה רבה, גרשו. מעתה יקרה שמו בישראל. גרש, קליין וברן, אני חייב לשאול אתכם, האם הוא מילא אחר הציפיות שלכם, ביצוע יפה, זה משהו, בלי הניתוח ובלי שיפוט, האם זה באמת מה שבניתם וראיתם? תקשיב, הוא מההתחלה, הוא היה פצצה. ומשם רק אפשר לעלות, אתה יודע, באמת. הביצוע הזה הוכיח שהוא יכול להיות זמר חתונות. כן. פצצה. כל לילה להרים חתונה, יש לו טונים, הוא לא נגמר, הוא לא נשבר. הוא יכול להעיף אלפי בחורי ישיבות, כל לילה, כל חודש. אתה רואה אותו כבר, אה? עם אותי הוא העיף. אני רואה אותו במלכות על הבמה, לגמרי. מלכות כופל, גם באלף וגם בבית ביחד. הכל. אני רואה אותו גם ברומן. אני מריח את הקיגל. אחי, תגיד להם, אתה רוצה להיות במקומות הגדולים ביותר, מה? אני מאמין במקומות האלה גם, כי אני מאוד נמשך למקומות האלה, אבל למקומות הגבוהים זה כבר לדבר עם פדידה. תשמע, היום ההצלחה מתחילה מלמטה, מהעם. מלמטה, אה? מלכות, מלכות, הם צוחקים, הם צוחקים מלכות, מה? הכי טוב. הכי טוב, ברור, מה, איזה שאלה בכלל. כי לפני שהם עבדו עם גרש. השניצל והשמן, החומוס, בטח, המלצרים והבורקסים. בוא, תנו לי איזה נעימת חתונה כזאת ככה של בורקסים של מאחר. בוא נראה אותך, אתה צריך. היי, יש לו עשה הזמן לבדו. היום עם מעל ימי מלך, דויסיף שנוי סוף כמוי דור בדו. רגע, האוטובוס לחדרה בשעה 5. תגיד, האוטובוס לחדרה. האוטובוס לחדרה. רבותיי, חצי גמר, בדקנו עם אותו לחתונות. זה לא נראה כאילו. בדקנו. זה לא נראה כאילו עשה כבר 100 חתונות. יפה, יפה. מזכיר לכם שאתם לא יכולים לשפוט אותו, לא יכולים לתת לו את הציון. בטח כשר המולד, אתה לא יכול לתת ציון, אבל בוא נשמע רגע לפני השיפוט את חוות הדעת של השופטים האחרים. כמובן, כולם אובייקטיביים, כולם, אף אחד לא רוצה שהשני ייכשל. רגע לפני שאנחנו עם הציון, תנו לי את הפרשנות שלכם, ארי ברונר. כן, אנחנו נמצאים בשלב באמת גבוה, והוא מתאים לשלב הזה. הוא נתן פייט רציני. לא הגיע לכאן בפוקס, אתה אומר. כן, עכשיו אנחנו מדברים על השלב הבא. אז כבר נכנסים פה לטעמים אישיים ולדברים עדינים ודקים יותר. כי הוא עושה את העבודה. אני אישית קצת, אני אוהב יותר עדינות. בשלבים הקודמים היה עם עדינות. היו לו שירים שקטים, נכון? בשיר איתי אני מאוד מאוד עדין, בשיר קצבי אני מוציא את החיה שבי. אתה צריך עדין? אתה עדין? אתה עדין? ליבת אותנו ההפך. מה זה? כן. אני חושב שבלמעלה היה קצת, מבחינתי, קצת צורח לי מדי. אוקיי. אדירן, שוב, ניקוד מיד. אני מרגיש את השניצל, אני מרגיש את העוף, אני רואה את ה... אני רואה אותי, אני יושב בשולחן העגול ליד כל ה... לא משנה, החבר'ה הטובים, ומרחוק את כל החסידים רוקדים במעגלים. אני מרגיש את זה, אין ספק שזה. אני פשוט הייתי צריך לאכול את השניצל, תשמע. מישהו צריך לאכול את זה. אדירה, לחתונה שלך. פעם הגעתי לחתונה, נגן, ואני רואה, ובאנו מאוחר, אני אומר, בואי, תביאו משהו לאכול, מה קורה? אני מסתכל, רואה כל שולחנות. אף אחד לא נגע באוכל. והמרגן שלי מביא לי מגשים מלאים של עוף, כאילו עוף בגריל. אני יושב ומתחיל לחסל אותם, מה מסתבר? באותו יום התפרסם שיש שפעת העופות. כן. אף אחד לא נגע בעוף. עכשיו, אני, מה זה מחלה בשבילי? אני מפרק לה את הצורה. ישבתי על ההר הזה, עכשיו הכל מובן, אבל כנראה זה השפיע, כן, זה השפיע על דברים אחרים. זהו, אז עכשיו תמיד, אז כל פעם שאני שומע איזה שיר כזה, אני ישר מדמיין את ההר של העופות. אבא נהייתי עוף. וליד זה יש איזה הר של עצמות שעולה, כאילו. משהו נפלא. תגדל לי על דעתך המקצועית על הבחור. אבל רגע, לא גמרתי. סליחה, לא, בלי שיפוט עדיין. אבל עם זאת, עם זאת, אני אגיד פה משהו שלא יודע, אנשים יקבלו או לא יקבלו. יש פה דיסוננס בין האופן שהלהקה מנגנת, שהוא מאוד מקצועי, מאוד מופק, לבין הזמר. יש פה איזה דיסוננס. מה הייתי עושה? זאת אומרת, הוא זמר שקלידן?
זה, לא, זה זמר שמישהו פה היה צריך, לא יודע, לסדוק את החומת המקצוענות הנוצצת ולהלביש אותו בבגדים הנכונים שלו, אתה מבין? כן. אפשר להאשים אותו, אפשר להאשים אותם, יש פה פילו איזשהו משהו במחשבה. הוא אומר שאתה זמר של חיים החוץ, זה תמורות של קינג דיוויד, זה מה שבעצם אומר. הוא צריך נגנים יותר. עזור אותך, זה מה שהוא בעצם אומר. הוא צריך נגנים יותר מרושלים, פחות ממקצועיים, פחות אדוקים, שיתנו את השירה שלו כאילו יותר מקום. עדי, תכבד את דדיה. תכבד את דדיה. בדיוק, חכה, עוד לא אתה ניקוד, עוד לא רגע. עדי, אמרתי לך להיות עדי איתנו, רגע, אני לא בסדר מה אמרתי. נתתי מחמאות לשניהם, רק אמרתי שהגברת נפלאה והבחור מקסים, רק שהחתונה אפס לא מתאימים. מזכיר לכם שקליין ברי הם המנטורים המדריכים, והם לא יכולים לשפוט, כלומר, לתת ניקוד. דדיה? אני חייב קודם כל להבין את הבדיחות, מה זה חלי מלכות וכל מה זה? לא, יש כאלה כברי חמוך, ילדי שמנת שישר קופצים לסיטי טאוור. איזה אנשים עבדו קשה להגיע ל... לא, רציני עכשיו. התחלנו מאפס, אתה יודע. לא, אולם זה מה חתונות. אז זה אולם? לא לכולם יש את פדידה ששם אותם ישר במטרופוליטן בניו יורק. זה בסדר, יש כאלה. אוקיי, הבנתי. חוות רונית. מה? סבבה. אז קודם כל רואים שעבדת עם אלי קליין ואיצי ברי. אני פה עם אקדח טעון. באמת מחיאות כפיים, תודה. אני פה עם אקדח טעון קצת עם הראש שלי, אבל סבבה. אני מפחד, אני טיפה פוחד. כל יש צביטות ברגליים וכאלה. אבל? סתם אני צוחק. האמת שבתוכניות הקודמות היה לי המון המון ביקורת עליך, ואני חייב להגיד לך שאתה השתפרת פלאות. וואו! תודה רבה, תודה רבה. ואתה נשמעת ממש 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 טוב היום. מה המשפחה שלך? גולדברג. הוא לא מרוקאי, דדיה, הוא אשכנזי, אתה עדיין מפרגן לו? אני מפרגן, אני אמיתי, מה הקשר? מה הקשר מרוקאי, סורה? טוב, חברים, אני רוצה באמת להגיע לרגע האמת. שלב חצי הגמר הראשון של הכל הבא שתיים, נחמן גולדברג. הבחור המיוצג כאן לצורך העניין על ידי אלי קליין ואיצי ברי נתן את הביצוע שלו ולכן אתם לא יכולים לתת את הניקוד. שהוא המיוצג הראשון שלנו. המיוצג הראשון. כל שופט יוכל לתת לי מ-0 עד 10. תשמרו את ה-10 למשהו באמת רציני ביותר. כל שופט נותן את הניקוד. בסוף התוכנית אנחנו נעשה חישור מדויק מי המתמודד שעולה ישר לגמר ומי המתמודדים שיצטרכו את העזרה של המאזינים והצופים. אריה ברונר, 0 עד 10, כמה הוא קבל? חשבתי לתת לו 8 במשך השיר, אבל בסוף השיר, בגלל איזה משהו שלא הבנתי בקצב, אני מוריד לו נקודה ל-7. אלי מלך! יפה 7, יפה מאוד. יש לך 7 יותר מילה מתמודדים אחרים? עדידי. אני דווקא חשבתי לתת לו 6 על החצי בית, הבית הראשון עם הפזמון. האם אתה יורד ל-5 או ל-7? אבל הוא השתפר מאוד בבית השני, ופתאום זה התיישב לי יותר. לכן הייתי נותן לחצי השני 8 ולראשון 6, אז אני חושב שאני... 9. במקרה יצא לי, כמו אריה ברונר, שזה 7, כן, אבל מטעמים אחרים לחלוטין. אריה הגיע מלמעלה, אתה מלמטה, העיקר שנפגשתם ב-7. בית שמיים ובית הלל נפגשים. למה אתם לא מתווכחים איתו? למה אתם לא משכנעים אותו ליותר? איפה אתם בעניין... אני לא יכול לריב עם אדירן. עדי, לא, עדי זה... עשה. דדיה, דדיה, תפתיע אותנו. אם דדיה לא נצטרך, אם הוא מוריד ניקוד, אנחנו מחזיקים אותו בשירים של האלבום. אוי. מורידים לך שיר. או שאתם תתנקמו פה במודל הבא, זה חיים יהודה. חיים יהודה הוא השני, הוא של דדיה. לא, אני חושב שכל אחד צריך לתת את מה שהוא חושב באמת, ו... אני שמח שאתה חושב ככה. דדיה, בבקשה. אני לא חושב ככה, בכלל. אני אתן לך 8. וואו! היית באמת טוב, היה לך פלטה בסוף, אוקיי? היה לך איזה משהו... פלטה, לכן הפלטה מ-10 ל-8, בסדר. זה שלא הבנתי גם מה קרה שם, אבל יכלתי לתת לך 9, בגלל זה אני אתן לך 8. מוריי ורבותיי, מולה, תודה רבה. יש לך 22 נקודות וזה יפהפה, נחמן, תודה רבה לך, נחמן. עכשיו אנחנו בשלב חצי הגמר, שימו לב לחיים יהודה, שהוא המתמודד הבא, והוא עבד עם איציק דדיה. בואו נראה את העבודה שלו עם איציק דדיה. חיים יהודה, מה שלומך, איך אתה מרגיש? אין לו מתרגש? בטח. אז ספר לי קצת איך זה להיות בקול הבא ולהגיע חצי גמר. אתה לא קצת חושש, אני אזכה, לא אזכה, מה, מי, מו. ספר לי. קודם כל התרגשות גדולה להגיע למקום הזה. ביגיעה קשה מאוד מאוד. אני לא חושש מכלום, אני יודע מה אני עושה. והנה, ברוך השם, תוצאות בורא עולם מראה לנו. ומתעקש רק ורק, אך ורק להצליח, בעזרת השם. בעזרת השם, אני חושב באמת שאתה אחד הזמרים הכי טובים פה. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. איזה שיר אתה הולך לשיר לנו עכשיו? אלי שבשמיים. תעשה איזה קטע כזה, למרות שהתזמורת שם לא מפריעה לנו, הם עושים חזרות בדיוק. אלי!
שבשמיים, תן לי אור עיניים לראות את הנסתר. שלא יקשה. זה שיר ממש ממש יפה, ואני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם בהצלחה. אני רוצה לראות אותך בגמר בעזרת השם. אני חושב שבאמת באמת שאתה זמר מעולה. תודה רבה. תודה רבה, גם אני אוהב אותך, זמר תותח על. הכל הבא, שלב חצי הגמר. קבלו את המתמודד השני לשלב חצי הגמר. חיים יהודה! מסתרות דרכיו, קור רבים רחמיו לעשות נפלאות לדורי דורות לתפילת עניים אל מלא רחמים רק האל יעזור ואותם הוא ישמור רק אבקש וכך אומר שבשמיים תן לי אור עיניים לראות את הנסתר שלא אתקשל הנס הכפיים לחם וגמיים תן אתה יודע שאותך אני אוהב תפילותיי וסוף דמעותיי ותמיד כך ידעתי רק אתה אלוקיי אנא אב רחמני אין קטן עוד ממני מול עולם כה גדול רק אתה כל יכול רק אבקש וכך אומר אוי אלי שבשמיים תן לי אור עיניים לראות את הנסתר שלא אקשן אל הכפיים לחם וגמר מוזיקה יהודית! איזה מודולציה אדירה הבחור נתן פה! הכל הבא שתיים, ירושלים מפציץ, מפתיע!
ונותן פה בחור, שאולי הוא לא יגיע לגמר, אולי הוא ייפול היום, זה לא משנה. אחד הסיומים המדהימים פה, אנשים עמדו פה עם הידיים למעלה, פשוט ביצוע מלוטש של שיר גדול. חיים יהודה, מה קורה אחי? ברוך השם. וואו, צמררת פה את כולנו. שוב, אני אומר שוב, אי אפשר לדעת, יכול להיות שרק אני ויגידו אחרי טוקר, אתה מבין ברדיו ועזוב אותנו. אבל אתה היית מדהים. דדיה, האם הוא בעצם יראה לך שהוא יכול, האם הוא הוכיח לך שהוא טוב, האם הוא בעצם מילה אחר הציפיות שלך? אני תמיד אהבתי אותו עוד מההתחלה. לא סתם אני המנטור שלו משום מה. אבל אני חושב שדווקא בביצוע הזה יכלת לתת יותר. אני השופט שלך ועדיין אני מבקר אותך. בחזרות נתת 100% ואני חושב שפה קצת היה טיפה מוחזר. אני חושב שתיקנת את זה במודולציה שם בסוף, בעלייה. איפה שהוא, אני מצטער שלא נתתי לך לעשות את כל השיר בסולם הזה. בדיוק. רציתי שיהיה התפתחות, אבל טיפה היית חסר רגש בקול לאורך כל השיר. בסוף נתת כמו שצריך. לא יודע, אני לא מבין במוזיקה כל כך. אני יודע שהיה פה זינוק בעלייה. אני יורה לעצמי ברגל, אבל שוב, אני אוהב להיות אמיתי ואני לא אשקר. דווקא נוסיף כמו מגרשון מילה, אני לא אכפת לכם. מה אמרת פה, טון, ארבע טון? תסביר לי שנייה. יש מאזינים כמוני שלא מבינים את השפה הזאת. יש במוזיקה מושג שנקרא מודולציה, שזה בעצם עלייה טון בדרך כלל, שזה עלייה ולא ירידה. ופה יש עלייה מאוד מאוד גבוהה של ארבע טונים בסוף, שהאמת היא כשעבדתי על השיר, מאוד מאוד חיכיתי לראות איך הוא יעשה את זה. והאמת שעד עכשיו יש לי צמרמר. גם אתה, אז אני לא... מדהים. די, מה בריאים? עליי את זה כל כך יפה. זה היה הקטע הכי טוב בשיר. זה היה הקטע מטורף. גרשון, כמה טונים יש בכלל? כמה יש? שבע? תריך. כמה יש? 12? שאלתי איציק דדיה, יגיד לך הרבה יותר. לא, יש שבע, מה? אצל אדירן יש 40 טונים. לא, אז אני אומר כאילו, אז יש שלב מסוים, בוא נגיד לך, יש שלב מסוים. נגיד אתה אומר, נגיד הוא היה קופץ לטון השביעי, מה היה קורה? הוא היה שר יותר גבוה, וזה אותו טון בכלל, אתה מבין? כן, אז אתה... זאת אומרת, זה לא פה העניין פה, המודולציה במקרה הזה. לא, התכוונתי עלייה. בן אדם יכול לשיר נמוך וגבוה על אותו טון. התכוונתי, גרסון הבין אותי, התכוונתי שהוא עלה. פשוט הביא זינוק. זה נכון. מה, הביא זינוק? אבל בשביל זה אני שאלתי אותם, היה מודולציה, כי הוא יכול... זה אולי אותו זה, הוא יכול פשוט לשיר את הכל גבוה. אתה גבוה יותר. זה היה מודולציה? כן. טוב, ארי ברונר, מעניין אותי לשמוע מה אתה חושב, שמע, עזוב אותך שנייה ניקוד. תראה, אני... זה מאזין, אני, שהגיע פה לכל הבא. אני לא רגיל לשמוע את הז'אנר הזה, לא אוהב לשמוע את הז'אנר הזה. אוקיי. Okay. יכולתי להמשיך לשמוע אותו, לא גרם לי לרגע לרצות להפסיק לשמוע, והתבלינים שלו מאוד עושים לי טוב. גם לי, אתה זמר מדהים, שוב אני אומר לך, אני לא יודע, זה... גם בעונה הקודמת היו טובים שפתאום נפלו, זה כבר אלוקים מחליט. ברי קליין, מה אתם חושבים? מעניין אותי ככה את הגישה שלכם. אני חושב שההתחלה לא הייתה טובה, עד המודולציות, באמת משם, כן, ה-30% האחרונים של השיר היו כל ה-100% בעצם, צריך להתייחס רק לזה, כי שם הוא היה זמר מצוין. על ה-70 או ה-30, טוב, זה כל עניין של השיר. אבל ההתחלה הייתה לא בטון, מה שאריה טוען כל הזמן, שהרבע, כל הזמן אנחנו אומרים רבע טון. זה עדי, עדי טוען את זה כל הזמן. שהרבע טון וזה... הוא כן היה בטון, אני לא עוסקים איתכם. זה לא הרגיש מדויק. מה אתה אומר, מה אתה יכול לחזור? אתה יכול להוריד. אני לא עוסקתי רגיש מדויק. מה זה רבע טון? הוא כן היה בטון, אבל היה חסר רגש וטיפה היה בתוך עצמו יותר מדי. רגע, מה זה רבע טון? אולי הוא רוצה להמחיש, מה זה רבע טון? מה זה רבע טון? תסביר לזה. מאשר לכם? כן. תעשה רגע רבע טון, נו. תעשה ככה. הוא עשה יום אם אתה יכול לעשות רבע טון. לראות את הנסתר. לא עשיתי את זה. לראות את הנסתר. הייתי על הטון. אחי, כפיים על זה, יאללה, זה מדהים. הוא טוב, לא? מה אתם חושבים? תקשיב. דור אוהב אותו. פלאם. תקשיב, אני מההתחלה... מה מת, אשכנזי? מה אתה רוצה, פלאם? עזוב אותך, עזוב דברים. אני מההתחלה סימנתי אותו. אני אהבתי אותו מההתחלה, למרות שזה מאוד שונה מהז'אנר שלנו. כבד מאוד. זה איציק קלה, זה מאוד כבד, אבל אני מההתחלה מאוד מאוד אהבתי את זה. אני אמרתי שהוא נשמע כמו כינור כזה, כינור ערבי. אני יודע שאלי ממש לא מתחבר לז'אנר הזה, בכלל, הוא לא יכול ליהנות מזה. אני מאוד נהנית ממנו. אז תתפלא, נהניתי מהביצוע הזה, אני פחות נהניתי גם. הוא זמר של גמר? בביצוע הזה ספציפית? כן, הוא זמר של גמר. הוא לא זמר של גמר, הוא זמר של הרבה יותר מגמר. אני אמרתי לו את זה גם. אנחנו נשמע את השם הזה, חיים יהודה, חיים משה, עופר פנין. זה אותו דבר זה. שומע כל הזמן חיים יהודה, יהודה חיים. חיים משה, זה אותו דבר. חיים ישראל, אנחנו נשמע את זה. האנטי מוזיקה המזרחית שלך. חס וחלילה, לא, אני הפוך. אני אומר שכשזה היה טוב, זה היה טוב. כשזה לא דייק,
זה צרם לי באוזן. הרבע טון אני מבין איפה הוא צריך להיות, אבל כשהוא לא חוזר ממנו למקום שהוא צריך לחזור, זה מזייף. לא, זה לא שהוא לא אוהב מוזיקה מזרחית, הוא שונא. מה שנכון, נכון. זה היה מדולציה? שיש התפתחות בשיר. נכון. והסוף היה יותר טוב מהתחלה. זה היה בשמיים. לא, חבר'ה, אני לא מוזיקאי, אני שופט, אני עומד בצד, וגרסון מרגיש את מה שאני מרגיש, ואני מרגיש בדקה האחרונה משהו שלא ראיתי בשידור, מה לעשות? אם זה טוב או לא, זה אתם יודעים. יאללה, שופטים. ארי בונר, אני מתחיל איתך, בבקשה. לא שאלת אותי, אדוני. סליחה, אדירן. וזה קרה לא פעם אחת בתוכנית הזאת. צודק, סליחה, אני מרגיש שאתה אבל עדיין, לא רוצה לפגוע באבלים. קודם כל, אני חושב שהייתה התפתחות בתזמורת שהיא קצת יותר, בוא נראה, התקדמה באיך לעטוף את סגנון השירה שלו. היה הרגשה קצת של דו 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 דו, מה שנקרא. הוא מחזיר לכם על לפניכם. זוזו מוסה, זוזו מוסה. עכשיו, תראה, אתה עובד בפייטנות, נכון? אמרת לי. אתה מנגן עם תזמורת בפייטנות? כן. ומה, אתה לא עושה שבתות וחגים וזה, אז בלי תזמורת, נכון? בלי. מה יותר נוח לך, את האמת? לאוזן שלך? אם ובלי. יותר אם. אוקיי, הבנתי. אוקיי, לדעתי, אם היית בלי תזמורת, אז לא היה כמעט הערות עליך בכלל. נכון, נכון. יש לך בעיה עם תזמורת, יש לך בעיה, לא משנה כמה הם יהיו טובים, אתה, יש לך בעיה וזה נמשך לכל אורך התוכנית. אתה פשוט, מה שהייתי עושה איתך, מושיב אותך קודם כל עם בסיסט, רק עם בסיסט, ופשוט לומד לשיר עם גיטרה בס לידך, או לא משנה, כלי בס של זה. וככה מפתח את זה. אתה את הנקודה הזאת חייב לפתור, עוד לא פתרת אותו גם לא פה, אבל לא מדבר עכשיו חצי איתו עם לא טוב. יש הרגשה שאתה כל הזמן יושב טיפה ליד הפרד. פדידה אומר לי לתת ניסיון עם קובי. עכשיו, יש לך סאונד יפה של שירה, בנמוכים, בגבוהים, תאמין, יש לך אישיות. הנה, פדידה רוצה ניסיון עם קובי קלרה בס. הוא זורם איתך. יצור לא בעת הבייס. שוב, להקות מזרחיות גדולות מאוד. עכשיו יש לכם הזדמנות להקשיב, יענו בצורה של מעבדה. הנה, עדי, זורמים איתך, אנחנו חצי גמר, הכל פתוח. אלי שבשמיים, תן לי אור עיניים לראות את הנסתר שלא אקשל אל הסקפיים. קיסריה, עזוב אותך. קיסריה. איך שמעת אותו? עולם אחר לגמרי. משהו פה קרה, אתה מבין? אין מה לעשות, אתה מבין. המאזינים? עדידי, אני רק אגיד למאזינים, אנחנו ברדיו, אני רוצה להזמין למאזינים. הייתם נהדרים. עדידי, כן. אני רוצה לעשות אותו קטע עכשיו עם כולם ביחד. יאללה. רק נגיד למאזינים בבית, אתם רואים פה את העבודה, איך משקיעים פה צוות ההפקה על כל מתמודד ומתמודד ועל כל מתמודד ועל כל רגע, כדי שבאמת רק הטובים יעלו, שלא ניקשה ולא נפגע באף אחד. רבותיי, אנחנו מבטרים על הקטע הבא, אנחנו מגיעים ישר אל השיפוט, ואני רוצה בבקשה לומר שוב, דדיה, שהוא המנטור של חיים יהודה, לא יכול לשפוט, אבל תתקן, תתווכח איתם, ואל תשב לי כמו איזה פסל אם הם לא ייתנו לו ציון טוב. יאללה. עד אריה בונר, בבקשה. 8 נקודות. 8 נקודות, אריה בונר נותן לו. תודה רבה. עד אירן. אני גם אתן לו 8.5? 8, או 9. או 8 או 9. לא אתן 9, אבל אני... 8? לא, לא, אני אתן 8 בגלל שהוא... 8.5 עכשיו? הקטע האחרון עם הבאס, שמעתי את הקול שלו יותר אחד. פדידה מאשר לי 8.5 במקרה חריג. 8.5. 8.5 יש לו. תודה רבה. יש לו 8.5. קליין וברי, צמד החסידים שלנו, בבקשה. מעניין, רבותיי, זה אחד מסיעי התוכנית. קליין וברי מכל תורה, עומדים לתת פה לפייטן חיים יהודה ציון. כן. דור מסמן לי שם, מה? 3? דדיה, תן לו בוקר. 9. אני סומך עליהם, שהם יודעים מה הם עושים. תראו את דדיה, זה קלאס. תראה, זו התלבטות קשה מאוד, כי ההתחלה והסוף היה באמת... דיברנו, שני אנשים. הבנו. זה היה שני אנשים, אז... תתייחס לסוף, איך הוא ציון? להתייחס לסוף. דדיה מבקש איתך בסוף. הממוצע יהיה 7. ולכן הוא מקבל? הממוצע 7. אני חושב שש. שש או 7? מה אמרת? אני אמרתי 7. אז 6.5 פשרה? יאללה, 6.5 פשרה. איפה אנחנו אוחזים במספר? אני גם רוצה, אני גם רוצה. מה? אם פדידה יש 6.5, אני רוצה לתת גם את החצי הזה. זה 8.5? כן. בואו נעשה את זה מההתחלה. 8.5 אריה בונר. 8.5 דידי רן.
6.5 קליים, אנחנו מורידים סתם. זה נשמע מחיר הפובי. 6.5. לא, לא, נראה לי. והסיכום הגדול הזה שחיים יהודה מקבל 23.5. אתה עם רגל וחצי בגמר, חביבי, חיים יהודה. תודה לשופטים, תגיד להם תודה. תודה רבה רבה על הכל. אוקיי, יש עוד שניים אחריך, מה אתה לחוץ לי פה? מה אתה עושה פה לחץ? חצי הגמר, שלב חצי הגמר הראשון. אנחנו כבר עם המתמודד הבא שלנו, מאיר ריבקין, שהלך ועבד יחד עם עדי רן, המדריך שלו. שימו לב מה יצא שם. מאיר. מה העניינים, עדי? ברוך השם. איך אתה מרגיש? אני מרגיש נפלא. כל הסשנים האלה פה, איך זה עובר לך? אתה נהנה מזה או אתה האמת, לחוץ? האמת, אני מחכה רק לרגע שאני כן. בתוך הסשן עצמו של הנגינה, כי זה הרגע שאתה מבין למה הגעת לכאן. כן. משהו שאתה עושה ואתה אוהב אותו. זה החלק הכי חשוב של הזמר, שער נכון. זה רק תפורה לאותו לחלוט, רגע. לחלוטין. אני גם כשאני עומד על במה, אני אומר, לאן יש לי ללכת מפה עכשיו, כאילו מה... אתה לא רוצה שאני נתקו אותך. בקיצור, אנחנו מדברים ככה, תראה, שמה, שמעתי כמה דברים שלך, חומר מאוד יפה. אתה כותב יפה, אתה כותב נבון, מוזיקאי, מוזיקלי, כן? דבר אחד שהייתי מחזק אצלך, זה, בוא נגיד, הנועזות בביצוע. אתה מבין? מסכים. צריך קצת לקחת יותר, לנגוס יותר בשיר, כאילו, כי זה פוגע יותר בלב של הבן אדם ששומע אותך, הוא יוצר, נוצר אצלו הזדהות. אז מה שהוא שומע אותך, זה אומר, וואלה, אחלה שיר, עיבוד יפה, הוא שר טוב, אבל צריך את המשהו, את העוד חצי מטר הזה לעשות, עוד כמה סנטימטרים, אני לא יודע איך לקרוא לזה במה, שבו אתה, בוא נגיד, אתה צריך למצוא את זה לבד, אי אפשר להנחות אותך בזה, אי אפשר לבוא לעשות לביים אותך, אם לביים אותך, זה יצא לא טוב. זה לא דומה למקור. כן, זה יצא משהו, זה יצא משחק, זה יצא תרגיל, אנשים, האמת פה היא מאוד חדה באומנות, כאילו במוזיקה בפרט, האמת היא, יש לה מקום שם, היא מאוד בולטת, היא לא, אז אתה לא יכול לשחק אותה. משהו עם הפסיכולוגיה הפנימית שלך, צריך לראות את ה... את הווקל שלך, כאילו, את הכלי הזה שיש פה, כעוד משהו שנותן את השואו שלו, אתה מבין? כמו שגיטריסט וכמו שכלי אחר, כמו שאתה גם בגיטרה, אתה מבין שיש תנודות בתוך העסק שהן יוצרות בעצם את העניין. אז משהו בשירה שלך טיפה נוטט לכיוון הפאטי, אתה מבין? כאילו מין אדישות כזאת. יש לזה גם סטייל, אפשר לעשות מזה גם כאן סטייל. יש כאלה שעושים על זה הרבה כסף. נגיד מתי כספי, תאמין, זה היה הקטו שלו. כן, אבל הוא המביא, תאמין, זה מה שאני אומר, איפשהו פה, תחפש את זה. עכשיו כבר כשתעשה את הביצוע, תחשוב על הנושא הזה. אני חושב, אני אבצע. כן, נגיד אתה בא לפזמון, תאמין, אולי אתה בוא, תתן לו קצת... להעיז יותר. או, זה בדיוק המילה. להעיז מקסימום זייפת, אתה מבין? וגם לצאת מזיוף זה גם כן דרך, אתה מבין? זה גם גדולה לצאת מזיוף. תמיד אתה יכול להגיד שאתה מושפע מהמזרחית ואצלהם אין סולמות, זה הכל שלהם רבעי טונים ושמיניות טונים. זהו, חוץ מזה, אתה כותב איזה דבר שאתה מקדיש לו זמן בחיים? הכתיבה, אני מנגן, אני אף פעם לא עוזב את הנגינה, זאת אומרת, לא משנה כמה אני עובד מהלך היום, אני אנגן כל יום. והכתיבה זה משהו שאני לא מזמין אותו. פשוט שיר שלם יכול ליפול עליי בדקה וחצי, וזה יכול לקחת גם כמה חודשים. איך זה קורה אצלך? מה? בדרך כלל זה יכול לקרוא לי, או שאני יושב עם הגיטרה, ופתאום אני מרגיש שמשהו קורה פה. זה פתאום אצבעות רצות ויש שם שיר. לפעמים אני סתם בדרך או במהלך שבת, רצתי איזו מנגינה בראש, אז אני עושה את כל המאמצים לזכור את זה עד מוצ"ש. מוצ"ש אני מסתער על הגיטרה וישר מנציח את זה. אבל אני אף פעם לא מנסה סתם לקחת גיטרה ולהלחין. כן, אבל תיארת פה מצב שאתה יושב עם הגיטרה ואז זה בא. נכון, אני מוצא שזה בדרך כלל אז זה בא. כאילו אתה יוצר כלי, בוא נגיד, לשפע. נכון. ואז, כאילו אתה מנגן ואז פתאום נולד לך משהו. בוא נאמר שאם אתה תחליט, יש אנשים שעובדים ככה, יש אומנים שעובדים ככה. הם מחליטים שהם כמו פקיד, אתה מבין? שעה 8-4 או 8-10 בבוקר, לא יודע מה, או בלילה, מ-2-4 בבוקר, הם יושבים וכותבים שיר. יש גם שיטה כזאת, אתה מבין? כן, האמת שמעתי אמנים שפעמים. פעם יוצא, פעם לא יוצא. פעם שלישית, פעם רביעית יצא, אתה מבין? אני אגיד לך מה יש לי בעיה, אני יכול הרבה פעמים לשמוע זמרים שמוציאים שירים,
וזה נשמע כמו מנגינת אקורדים. זאת אומרת, אתה שומע שבאמת, גם שמעתי לא חשוב שמות. מה קורה למנגינת אקורדים? אתה שומע שבן אדם לקח גיטרה, קלידים, לא משנה מה זה יהיה, וכאילו הוא רצה שיצא משהו, אז ניסה אקורד פה, ניסה אקורד שם. אני יותר מתחבר ללחן שפורץ מהלב, משהו שכאילו... יכול להיות שיש כאלה שיכולים להלחין משהו יותר גאוני מבחינה מוזיקלית, ויש לי חברים שהם נגנים ברמה גאונית, אז אתה יכול לשמוע לחנים שלהם שבאמת יש שם מעברים בין סולמות בצורה מאוד מאוד מעניינת. אני יותר מתחבר, אני אוהב שירים שהם יותר גאונים בלחן, בוודאי, אבל א' שירגש, ב' שיצא מהלב. ודבר נוסף, אני בדרך כלל לא סתם מלחין, אלא אני מוציא איזה משהו שזה עוזר לי להוציא תובנות ודברים שאני חושב עליהם ואין לי דרך להוציא אותם במילים, הם יוצאים דרך השירה. זה הכלי שלי, זה בעצם מאוד מאוד עוזר לי לדבר, הייתי די ביישן בתור ילד. ופה פתאום אני שר על כל מיני טקסטים עמוקים כאלה ואחרים, ואני לא מתבייש. בדיבור אני הייתי, לפחות פעם, לא יודע אם היום, לא הייתי עושה את זה כל כך מהר. ופה זה ממש, זה כלי מאוד מבורך. נו, בעזרת השם, מקווה שיהיה לך הצלחה. ואולי נזכיר לעשות משהו ביחד פה בתוכנית הזאת, נראה לי שזה יקרה. זה יהיה דבר גדול. ובעזרת השם, תשמע, אני ממש מחכה לרגע שאתה תעלה על הבמה ואני אראה איזה תנודה בנקודה היא שדיברנו. כי לגבי שאר הדברים, גם הלהקה יושבת עליך טוב הפעם. נכון. משהו קרה, הצלחתם ככה. זה קרה לכם מה שקורה בעצם לאנשים שמנגנים ביחד. נכון מאוד. כל אחד מביא את עצמו ועד באיזשהו שלב, או שזה מתפוצץ וכל אחד הולך לדרכו, או שאם אין ברירה, אז מולידים איזה יצור חדש ויפה. כן, ופה באמת נוצר יצור מעניין הפעם. שיהיה לך בהצלחה, מאיר. תודה רבה, עדי. הקול הבא, שלב חצי הגמר. חצי הגמר מירושלים, זה מגיע בגדול. קבלו את מתמודד מספר 3 היום, מאיר ריבקי. לפעמים אני שואל את עצמי איך לא הגעתי לכל המקומות שעליהם תמיד חלמתי, איך זה יכול להיות שאני לא מי שרציתי להיות. לפעמים אני שואל את עצמי איך לא הגשמתי את כל חלומותיי, איך לא הבנתי הכל בתוך הראש שלי, מה שרצה להיות אני אהיה. איך לא ידעתי שבי הכל תלוי, איך לא הבנתי שבי הכל מצוי, איך לא ראיתי את האור שמתגבר, איך לא רציתי יותר, איך לא רציתי יותר, איך לא רציתי יותר, איך לא רציתי יותר. לפעמים אני שואל את עצמי איפה טעיתי, איפה יכולתי להמשיך ולא המשכתי, יש בי את הכוח לעלות לכל דבר, ועכשיו אני יודע להמשיך קדימה, לא לעצור, לא להסתכל אחורה, יש בי את הכוח לעלות לכל מקום. איך לא ידעתי שבי הכל תלוי, איך לא הבנתי שבי הכל מצוי, איך לא ראיתי את האור שמתגבר, איך לא רציתי יותר, איך לא רציתי יותר, איך לא רציתי יותר.
גב אדם לומר בשבילי, בשבילי נברא עולם. עכשיו כבר יודע כי הכל תלוי, עכשיו כבר מבין ש עכשיו רוצה כבר יותר. וואו, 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 איזה יופי, איזה יופי. הברסים האלה, והפרה פרה פרה פרה, והעיבוד שלך, והשירה, והלחן, והרגש, והנשמה, והקישקס, והקרביים, וכל מה שיש לך בפנים. תן חיבוק, תן חיבוק. אדירה, אבל זה, אני רוצה לתת פה קרדיט עכשיו, בבקשה, ומגיע לו מחיאות כפיים, לאיש הכי, הכי, הכי מקצועי פה, וקוראים לו דוד פדידה, ואני אסביר, אני אסביר. עכשיו המאזינים קלטו גם איך מחברים כל מתמודד לשופט שמתאים לו, למנטור, למדריך, ברור שאתם עשיתם והשופטים. פדידה, תודה רבה, כל הכבוד לך, באמת. אדירן, זה אדירן, זה אתה, זה אתה. אני מאוד... זה אתה משופר. סליחה, סליחה. חבר'ה, אתם לא מדליקים לי אותו מספיק, אני מבד איתו. השליחה הזאת היא לא בטוחה, היא לא תעבור. אבל תשמע, אבל אני אגיד לך, דיברת על אוכל, דיברת על קרביים, דיברת על זה, התערבב קצת עם החתונה מקודם, לא? זה הראשון, כן. קניבליזם. אבל הוא בסדר מהכיוון שלך? תשמע, הוא נהדר, הוא נהדר. הייתה פה הפקה נפלאה, מאוד מתאימה לו. אהבתי מאוד את השיר. אני הייתי שם פשוט זמרי קולות, זה היה מרים את הפזמון, אין מה לעשות, הוא לא בראש שלו. זה הולכין, הולכין. הלחן שלו, מילים שלו. הייתי פה שם זמר קולות מאחורה כזה שמביא קצת... סוחם לו את זה למעלה, כן? אבל... אבל... כשהוא אמר זמר. מה? זה זמר, זה הזמרים היום, אדוני. בקיצור. והם נשתחף, היו דוחים את זה קצת, ואז היה מושלם מבחינתי כהפקה, אבל נפלא, מאוד נפלא. אבל מה? אבל אני אומר, בסופו של דבר, דבר נפלא הוא עשה. הגן יפה, שר יפה. סתם אני שואל, הרי אנחנו חפשים את הקול הבא. וזה, האם הוא היה צריך עדיף שישיר, וזה דווקא אני שואל את ארי, בואו נניח, ישיר היה מדהים, ובאמת, שיר שהוא, שיר רדיו גם, שיר שיעוף בפלייליסטים אפילו לא דתיים. האם הוא לא היה צריך בשלב כזה לשיר שיר מוכר יותר? מה זה? לא יודע, שהוכר, יותר מוכר, יכירו, אני שואל, המאזינים בכירו, לא? קודם כל, הוא שר את זה עכשיו ברדיו, יאזינו. יכירו. יוכלו גם לשמוע את זה בכל מיני שידורים. לא, זה שיר שאני אשמיע כל היום. חוזרים למיניהם. זה שיר טוב. ויכירו את זה. כן? ויכירו את זה. ואני רוצה להגיד לך שזה באמת הזמן, עכשיו, להודות על החוויה שאנחנו חווים פה מהתזמורת של גרשון. וואו, כפיים, כפיים, כפיים. תנו לי מיקרופון רגע, כי יש פה את החבר'ה מהנשבנים פה שאמרו לי ש... מה אחי, אחי? אנחנו הכי אהבנו את השיר הזה מבחינת הפיל, מבחינת הגוב, מבחינת העיבוד. הכי אהבנו לנגן את השיר הזה. כן. פלאם. איזה כבוד, פלאם. אחלה, אחלה. כמו שמדברים. אני אגיד למאזינים שפלאם זה באמת אחד מהמותגים הגדולים שיש היום חוץ מקוקה קולה בעולם. אנחנו נורא מתרגשים לנגן ליד פלאם. ודור, מה קורה, דור אסף? יפה מאוד, יפה מאוד. מה אתה אומר על ה... תעשו רגע את ה... הוא לא יעשה יומים וזה, אבל תעשו רגע את הברס הזה באמצע. תפנקו אותי קצת, נו מה? כן, הוא לא ישיר שיר אחר, נו מה? אוקיי, אולי... הוא עשה יומים, ההוא זה... אולי היה יכול להביא חבילה יותר מושלמת משיר מקורי שלו, עם הנגינה שלו, עם הנגינה שלו... תן פזמון שיכירו, תן פזמון, תן פזמון! איך לא ידעתי שבי הכל תלוי, איך לא הבנתי שבי הכל מצוי, איך לא ראיתי את האור שמתגבר, איך לא רציתי יותר. הנה, אני מצדיע להם, אני מצדיע להם. מצדיע פה, גור, ההוא אלימלך נעליו שלא מתייחסים אליו, ובכלל הוא... תוכל שמה. תשמע תוקל, לפעמים לא צריך צריך משהו פשוט, תשבו לשיר, זה המקרה. צריכים אותו לשופט העונה בידובי, חבר'ה, צריכים אותו שופט. דובי. יאללה, בואו נתקדם, חבותיי, תנו לי כל אחד הרחבת דעת שלכם לפני השיפוט. דדיה, אני מזכיר שאדירן לא יכול לשפוט אותו. איציק, מה אתה אומר עליו? האמת שאני... נראה לי הנגנים פה קצת מבולבלים מפלם, מתרגשים ממנו באמת.
לא יודע, לי הרגיש לי בבלגן אחד גדול. שיר, השיר כן יפה. אולי הגיטרה שלך לא היית מתואם איתם, הרסה לי טיפה את ה... כאילו זייפת, היה לך איזה זיוף שם, אקורד שטעית, היה איזה אקורד שטעית, יש מצב, אני לא טועה. נכון? היה אקורד אחד. היה איזה אקורד שטעית. אבל זה לא נורא, איתם, זה לא נורא. אני שופט את כל התמונה. הוא זמר, הוא לא מנגן גיטרה, הגיטרה זה פלוס. השאלה אם אנחנו שופטים אותו כזמר? אני לא עפתי, לא הצלחת לעשות לי, אתה יודע, בום כזה שאני אהוב. זה לא הגיטריסט הבא, זה לא הגיטריסט הבא. גם הגיטריסט, אל מה יעשו בעיה. אז בוא נגיד לך משהו, אלי קליין באמצע... הגיטרה האקוסטית שלו הייתה משבוע אחרונה ממש. רגע, אל תיכנסי בדברים, אני לא הפרעתי לך כפרה, אל תיכנסי בדברים. שנייה רגע, באמצע שהוא שר, מנחם, תקשיב לי, מנחם, באמצע שהוא שר, אלי קליין אומר לי, בשלב הזה הוא כבר היה אמור, זה היה בפזמון האחרון, בשלב הזה הוא כבר אמור לזרוק את הגיטרה, לתפוס את המיקרופון. לתפוס את המיקרופון ולעשות את כל הפזמון בכל הכוח. זה לא בחור לסוף קיסריה. אבל הוא עדיין נשאר, כי הוא עסוק בגיטרה מדי, שהוא לא... אני מסכים עם איציק. וזה לוקח את הפוקוס ממנו, וחבל, אתה מפספס פה, זה השיר שלך, חבל. זה שיר יפה, זאת אומרת, הוא אומן. הוא יצר פה משהו והוא מביע את עצמו, אבל כזמר, אז צריך קצת יותר לדחוף קדימה. כאילו הוא מתחבא מאחורי הגיטרה. לא את השלב הזה שאני אומר, וואו, הוא יותר זמר מגיטריסט. היה לנו דווקא איתו ניסיון שהוא היה זמר בלי הגיטרה, וזה היה פחות טוב, ולכן הוא עושה מצוין שהוא בא עם הגיטרה, מביא חבילה מושלמת. לא אמרתי שהוא לא... הוא צריך לבוא עם הגיטרה, ועדיין אני צריך יותר לשמוע שהוא זמר מגיטריסט. וזה לא היה לי טוב. אני מסכים עם זה עוד קדימה. אני מסכים עם איציק שהנגנים פה קצת בהיי מדני. גם אנחנו בהיי מדני, בוא. הקטע שאני הכי נהניתי פה מהשיר... רק הנשפנים. הקטע פה שהכי נהניתי מהשיר זה היה הבית הראשון. שהוא היה לבד עם הגיטרה, אני הכי נהניתי. אני מרים לו את זה, זהו, זה מוכר את זה באיביי, אחי. שמה הוא קנה את זה, זה בסדר. לא, יפה. מי לא קונה טרומבון באיביי? שגרה. יש ענף שלם של טרומבונים באיביי. ברגע שהתזמורת נכנסה, זה קצת... כאילו, אובר טופ. אני לא יודע מה אני אהיה פה, אני לא יודע מה הם רוצים להגיע. אני מרגיש גם בפרט הברסים. חוץ מהריבון. בפרט הברסים שכל כך התלהבת. אני מאוד מוחזר, אני אומר להחליף את השופטים. כמו בגין אמר להחליף את העם, להחליף את השופטים. אם זה היה נשאר לי, אם זה היה נשאר לי אינטימי... יאללה, בוא, דני. אינטימי ושקט, עם הגיטרה, זה היה עושה לי את זה הרבה יותר. חברים, אנחנו הולכים לניקוד הגדול ולשיפוט הדרמטי. מ-0 עד 10, כל שופט יכול לתת, חוץ מהדירן שמלווה כמובן את ריבקין. ואנחנו מוכנים... ושוב, הרי... כאן השאלה אם אנחנו צריכים לשפוט אותו כזמר, או... אתם צריכים לשפוט... כל מה שקרה פה. כבר... הבחור הזה כבר פה כמה חודשים, עבר את השלבים, נשפוט אותו כמו שהוא היה היום. ארי בונר, ניקוד שלך. 9 ניקוד. וואו, וואו. ארי בונר נותן פה 9, פתיחה אדירה. זאת פתיחה אדירה לשלב הזה, ואנחנו עוברים אל עדי, לארי... כמובן, עדי, אתה לא יכול לשפוט. אז אלי קליין ואיצי ברי בהתלבטות. יש פה 9 של אדירן, זה הציון, של ארי בונר, זה הציון הכי גבוה שהיה פה עד היום. אנחנו ניתן ציון כחבילה על הכל, לא שירה לבד, אלא באמת על, נכון, על מה שראינו, שזה חבילה, שירה וזה. ו? ומגיע לו גם על הלחן וגם על כל היצירה הזאת, אז ניתן לו 8. וואו! דיברו נגד, אמרו נגד, דפקו לך את הציון הכי טוב, 17 יש לו פה. דדיה, המפתחות בידיים שלך. אדיר לא יכול לבחור. הלחן מאוד מאוד טוב, למרות שהביצוע לא העיף אותי. ולכן? לכן אני אתן לך 6. 6! 6! אין חצי, 6! 23! 23, אתה במקום השני! 23, אני מזכיר, 23 וחצי, חיים יהודה! 23, מאיר ריבקין! 22, נחמן גולדברג! וזה עדיין אומר שיש לנו מוביל, חיים יהודה, אבל המאזינים יכולים להעלות אותך חזרה לגמר. הכל פתוח. שיהיה בהצלחה. וואו, וואו, וואו. טוב, אנחנו ממשיכים עכשיו, אני רוצה לעבור אל המתמודד האחרון שלנו היום, בשלב הזה חצי גמר א'. הנה נאור אלחדד, יחד עם ארי בונר. שלום נאור. שלום ארי. הגענו פה לשלב די מתקדם בתוכנית שלנו, ורציתי קצת לשאול אותך איך הגעת בכלל ל... למקצוע הזה, שזה, אני, איך שהבנתי, אתה כבר במקצוע. תספר לי קצת, איך הגעת לזה, מה השאיפות שלך, למה אתה הגעת לדבר הזה? אז ככה, דבר ראשון,
אני תמיד הייתי מחובר למוזיקה. מוזיקה זה תמיד דבר שנתן לי כוח ורצון להתמיד בו. זה בא מהמשפחה? איזה רקע? כן, זה בא מהמשפחה, אבא שלי חזן בית כנסת. ותמיד זה בא לי גם בשבתות, בערבי שבתות. תמיד היינו כל המשפחה יושבים, שרים ביחד. וכל הזמן המשפחה דחפה אותי לזה, ללכת לשיר, ללכת לשמח. והפעם הראשונה שהחזקתי מיקרופון זה היה בגיל 8.5 בחתונה של אחותי. שרתי ובעצם הרגשתי כמה אנשים התרגשו, אני לא אשכח את זה, זה היה בחתונה. ובדיוק זה היה בתקופה של זמן הפיגועים בירושלים. ושרתי את השיר האחים של יעקב שואקי. ואנשים פשוט בחו מאושר, מרגש. ואמרתי לעצמי אחרי שירדתי מהבמה, אם שרת וכל כך ריגשת, אתה יכול ללכת ולשיר ולשמח עוד אנשים ולרגש עוד אנשים. וככל שהלכתי ושימחתי בחתונות, והלכתי לפני גם חצי שנה, הלכתי לשמח בירושלים, בשיח סוד, הלכתי לשמח את הילדים, ראיתי כמה אושר וכמה חיוך זה מעלה להם, זה פשוט נתן לי כוח להמשיך עוד לשיר, עוד לשמח. הוצאתי לא מזמן סינגל, לפני שנה וקצת. הסינגל נקרא כיצד מרקדין. והשיר הזה, ברוך השם, אני שרתי אותו בחתונות, ושרים אותו גם בחתונות זמרים. וזה, ברוך השם, אני רואה שזה הייעוד שלי, לשיר ולשמח ולרגש כמה שיותר אנשים, כמה שיותר חתנים וקלות. ביום המיוחד שלהם, שזה היום הכי גדול בעיניהם, אני רואה בזה שליחות לבוא ולשמח ולרגש. האמת היא שכשחשבתי מה להגיד לך, רציתי להדגיש את הנקודה הזאת של לשמח. מתוך כל מה שאמרת, אני פשוט מבין שאתה מבין את זה טוב מאוד, ואני בטוח שאתה תצליח, כי זה באמת הדרך, וזה מה שצריך לחשוב כשעושים את העבודה הזאת, בלי קשר לפרנסה, בלי קשר לכל הדברים מסביב, בלי קשר לאיכות. כמובן שצריך להיות איכותיים כדי שזה יצליח, שבאמת תצליח לשמח. אבל באמת, מהבחינה הזאת, בטוח שתצליח כי אתה בדרך הנכונה. שיהיה לך הצלחה רבה. תודה רבה, אריה. הקול הבא, שלב חצי הגמר. וקבלו את המתמודד האחרון של שלב חצי הגמר א' של הקול הבא 2 ירושלים. הנה הוא בא אלינו, נאור אלחדד! רבים לא יוכלו לחבוי זוהב לא יוכלו וניורויס לא ישטפו לא יוכלו לא יוכלו מים רבים לא יוכלו לחבוי זוהב לא יוכלו ונהרויס לא ישטפו לא יוכלו לא יוכלו כי שוי שענו שוי שנו בנחויכים בנחויכים כן ראי עושי בנבונויס בנבונויס כשוי שנו כשוי שנו כתפוח וי בעצי היער בעצי היער כתפוח
לך כן דוידי בין הבונים כשוי שלו מים רבים לא יוכלו לך בוי ססוהבו לא יוכלו היון יורוי סלו ישתפו לא יוכלו בנחויכים כן ראי עושי בנבונויס בנבונויס כשוי שענו כשוי שענו ידע כשוי כשוי שענו וואה, נאור נאור רבותיי, מתמודד האחרון של שלב חצי הגמר הראשון של הכל הבא שתיים ירושלים זהו נאור אל חדד לאמא שלך קוראים שושנה במקרה? לא כשושנה, שושנה, לא הבנתי מה קורה פה מה שלומך? ברוך השם, מצוין, תודה ברוך השם. מצוין, מצוין, מצוין. ארי ברונר, אתה היית כמובן המדריך שלו. הוא הגיע כל הדרך, עבד קשה, האודישן, ההופעות החיות, החברותה. דרך אגב, מנחם, בפרק הקודם ארי ביקש שאני אשיר שיר שקט. ואמרתי, אני חייב לעשות את הדבר הזה כדי באמת לרצות אותו וכדי באמת שהוא יאהב את מה שאני עושה. יפה, יפה ארי. ארי, אני רואה אותך, את העיניים שלך אפילו ככה מתרגשות ונוצצות. האם זו היצירה עליה פיללת, כמו שאומרים? אני צריך לקבל את הרגש. ברגע שהוא ריגש אותי, זה מה שאני צריך לקבל. ריגש? ריגש. ריגש. ברוך השם, תודה. תמון. טוב, אדירן, אתה פה איתנו? זה שיר של אברהם פריד במקור? אני לא יודע מי הלחין את השיר הזה. אלי קליין ואיצי ברי, אולי תעזרו לי? אולי וולדנר. וולדנר? מתאים לו כזה, כן. לא יודע אם שווקי היה מאשר לפריד לעבוד עם וולדנר, אבל טוב, זה כבר עניינים אחרים. אדירן? בוא נתחיל מהפגמים, ואז נלך אל התכלס. המודולציה הייתה פרשית, פרשית נוראית. באמת? כן. הוא לא, לא, לא התיישב על זה נכון, עד הסוף. אמנם הוא חזר קצת לעצמו, אני לא יודע, יש שם, היה שם איזה קטרזיס לא, לא טוב. אחר כך, הפזמונים לא סוחבים, לא סוחבים, לא יודע מה קרה, לא מצליח להתרומם. אבל זה לא הבעיה שלו כל כך, זה בעיה שלו עם עבודה, הרבה עם אנשים, עד שיגיע למצב שהוא עושה את זה טוב. השירה שלו מצוינת, הנוכחות הבימתית שלו מצוינת, הוא זמר טוב, זה עניין שרק של תרגול, זה הכל, והוא יגיע הרבה. אני מאוד בעדו בסך הכל. דני ברי, זה הבלטה שלכם פה, ומעניתי לשמוע באמת... אני חושב שהוא זמר הרבה יותר טוב, הוא זמר הרבה יותר טוב ממה שראינו עכשיו לדעתי. זה ודאי, גם שמעתי בחוץ שהוא אמר שהוא לא מרגיש טוב, והוא מצונן, ושמעתי את זה גם בקול שלו. אתה לא מרגיש טוב היום? כן. קורה, טוב. מצונן, אתה עושה סאונד יפה. שומעים את זה. יש בעיה עם הטונים, אבל סאונד יפה.
לא, אבל זה משפיע, אתה יודע, מצב רוח, הכל. אוקיי. ורואים את זה עליו? וגם השיר הזה פחות... עכשיו ראינו את זה. התחבר אליו, אני חושב. אני לא רואה ש... זמר טוב הוא זמר טוב, זה כולנו יודעים, ראינו אותו, וזה שהוא הגיע לשלב הזה, זה אומר שהוא זמר מצוין. בשלב הזה, אני חושב שזה רק תרגול, כמו שעדי אומר, לעמוד על הבמה ובאמת להיפתח ולהעביר את, את החוויה הזאת של, של העוצמה, של הרגש, כן, זה אבל משהו של תרגול. בשלב מתקדם, איצי, בואי, אנחנו לא יכולים להתחיל לשחק עכשיו, לעבור, זה או שהוא פה או שהוא לא פה, נגמר. תראה, אז היכולות... זה יגולם בציון. היכולות ישנה. יש הרבה מאוד פלוסים, הבחירת השיר הזה קצת לא הרימה לו. מה הייתה האופציה השנייה שחשבת עליה? מחשבות לשלום של פריד. יכל להיות יותר מתאים. מחשבות לשלום, זה גם שקט גם. כמובן, אני נתתי את שתי האופציות. המז'וריות הזאת וזה... אין שום בעיה מה שקט. אני נתתי שתי אופציות ומה שההפקה בחרה. למה אתם כל פעם אומרים אם זה היה שיר אחר, אם זה לא היה שיר אחר? כי יש שיר שהוא טוב לאלבום וטוב לחופה ולא טוב לתחרות. אני לא דיברתי על השיר. דיברתי על הביצוע הזה, נטו. שופטים כזה, באים לי כזה, שיר, שיר, מה שיר? אריה בונה אומר להתרגש, אתה רגש. אני לא אמרתי שיר, הכל שיר. לא, אני רגש, אני רגשתי. אני לא, אין לי טענות אליו. היית משלם 120 שקל לכרטיס כשהוא יופיע בנייני האומה בעוד 20 שנה? חד משמעית. אה, כן. חד משמעית לא, חד משמעית אולי. סתם. זה תלוי מה הוא יהיה. את ממש. הוא לא היה משלם, הוא היה מגיע מהפקה איכשהו. תלוי מי המנהל המוזיקלי. פדידה אומר 200 אפילו, יפה. זה תלוי בלדים. דדיה. אני רוצה לשאול אותך, מה אתה חושב על הביצוע של עצמך? אני חושב שהוא היה בסדר, הוא לא היה פרפקט שלי, כי שוב, עוד פעם, טיפה מקורר זה זמן מזגנים וחום, מזגנים וחום, זה היצירה. אבל יש שיר טוב, מזגנים וחום, מזגנים וחום, מזגנים ומזגנים וחום. קאי ברי, תוך 10 שניות יש להיט. שהביצוע הזה לא היה טוב. הביצוע הזה ממש לא היה טוב. לא ריגשת, אחי. אבל המזל שלך, המזל שלך, שיש בך קסם שעוטף אותך, יש לך קלאס, אחי. כן, הוא לוק, יש לו את הלוק הכי יפה פה. יש לך קלאס של זמר, יש לך את ההפקת כוכבים הזאת מסביבך, ואתה נוצץ. אז לא משנה מה אתה עושה. החליפה, ז'ונגלר, של זרה, העניבה של פדידה, חוצה של פלאם. כן, לא משנה. לא משנה מה אתה עושה. פלאם, זה אתה נהיה כפלאם אגב? וואי, וואי, איזה יין יש לכם. אפשר שנייה? כן, כן, סליחה. לא משנה מה אתה עושה, עדיין אתה נראה טוב, אבל בשביל, בשביל המאזינים ברדיו, אני לא יודע איך זה יישמע להם, והם יגידו, וואי, איך הוא העביר אותו, איך הוא נתן לו, אז אני חייב להיות כנה ואמיתי איתך, ולהגיד לך שזה לא היה ביצוע טוב. למרות שאתה נראה טוב, והכל, כל החבילה ביחד איתך על הבמה, איך שאתה עומד, איך שאתה זורק את המיקרופון לצד, איך שאתה עושה את הפרצופים האלה, אחי, אתה פרפורמר אדיר. זה יכול להיות בחתונה ולהיות ביצוע מצוין. מעולה, אחי, אנשים היו נגנבים עליך. אתה רוצה להיות זמר חתונות, הרי זו השאיפה שלך, להיות ה... הוא זמר חתונות, תקשיב. הוא זמר חתונות, פנטסטי. אה, אתה כבר זמר חתונות? אוקיי. מופיע. כן, איפה אתה מופיע? הופעתי שבוע שעבר ב... בישיבה? לא, שבוע שעבר הופעתי בעכו. בעכו? כן. וואלה. אוקיי. איזה מחאת ניתן לי? לא מזרחי. אור קוראים לך חדד ולא מזרחי? אוקיי. משהו חסידי. די, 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 מצליח. באש ובמים. במים, באש ובמים. אבק כוכבים, אבק. כי זהב עיר במים יתחונים ובני אורויס לא ישתפו חוק כיסי לחבם יש לא יסי כובב אל יובו לא יסי ברבו חיי כי זהב עיר במים יתחונים ובני אורויס לא ישתפו חוק כיסי לחבם יש לא יסי כובב אל יובו האוטובוס לחדר יוצא בעוד? כ-10 דקות. בואי שוב המים, המסרו אל חיים מתחס השוריים. המסרו אל חיים, הבוירים, את בוירה בלי שום בוירי. המסרו אל חיים, יוי לא. אני לא מבין, למה לא שרת את השיר הזה? או שיר כזה? תראה איך הקפצת אותנו פה. מנחם, לא עוצרים זמר חתונות באמצע שיר. כן, זה לא חתונה, אבל לא, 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 אגב, יכול להיות שייתנו לך פה 10 כולם, לאור מה שאני מבין שהם אומרים. טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו בציונים, אריה בונה לא יכול לתת את הציונים כי הוא היה מנטור, ולכן אנחנו מתחילים ישר עם איציק דדיה בצד ימין, איציק מ-0 עד 10, כמה הוא מקבל? אני אתן לך 7. תודה רבה. הפתיע אותי. קליין ברי, קליין ברי, ברי קליין, קליין ברי. 8! תודה רבה. אתה מתחיל בפתיחה יפה של 20. על הבוי שוב המים. אחי, 15 נקודות. תודה רבה. שמע, אם עדי רן נותן לך 8.5 ומעלה,
אתה בגמר. 8:30 למטה, אתה עם המאזינים האחרים, עם נחמן ועם ריפקין, תצטרכו את המאזינים והצופים. אבל הוא נותן לך 8:30 ומעלה, אתה בגמר. בינתיים הוא ישן. אדירן, המפתחות בידיים שלך, אין פה דאווינים, כמו שאומרים, אין פה שום דבר, אתה נותן מה שהלב שלך ונגמר. כמה הוא מקבל? יש לנו 15 נקודות. 9. 9! וואי, תודה רבה. אני מרגיש שבכל, בתכלס מתחילת היום, מבחינת זמר, הוא נתן את הכי זמר שיש. איזה דרמה של שנייה האחרונה! יותר מקולסברג. רבותיי, זה לא היה! זה רגע דרמטי שייזכר בדורי הדורות של הרדיו היהודי העולמי. בחור שאני הייתי בטוח עליו לאור הביקורות של השופטים, שהוא עף מפה בחזרה הביתה באוטובוס. אבל הבחור, בשנייה האחרונה, בדקה ה-90 של המשחק הרדיופוני הזה, עולה לגמר, ויש לנו את הראשון בגמר, וכל... רבותיי, הוא הראשון בגמר, נאור חדד, תגובתך למאזינים, לצופים ולשופטים. תודה רבה, תודה רבה לשופטים, אני מאוד מעריך את זה, אני בעזרת השם יבטיח וישתדל לעשות את הכל כדי להיות הכי טוב שיכול להיות. פרק טילים, מהר, מהר, מנור שיר המלאות. זמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו, ורננה דיו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו, וצאן מרעיתו, בואו שרה בתודה חצרותיו בתהילה. הודו לו, ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. אמן, נאור אלחדד בגמר, רבותיי, נאור אלחדד בגמר של הקול הבא. לא נחמן גולדברג עדיין, לא מאיר ריפקין עדיין, לא חיים יהודה עדיין. הם אולי יגיעו, מה זה אולי? אחד מהם יצטרף אל נאור, המאזינים והצופים שלנו יקבעו איך הם... וואי, אחי, אני בלחץ, מה עשית לי? המאזינים והשופטים קובעים מי מצטרף אליך, אם זה נחמן גולדברג, האם זה מאיר ריפקין, האם זה חיים יהודה, אבל נאור אלחדד הוא הראשון שלנו בגמר הקול הבא 2 ירושלים. תנו לו כפיים, תנו לו כפיים. תודה רבה. תן, תודה רבה לכם. אתה יודע מה, הבחור שאלה אותך בסוף זה אדירן, תן לו את החיבוק של החיים, בבקשה. תן לו, מגיע לו, תגיד לו המקום מנחם אתכם. איזה יופי, וואי וואי, וואי וואי. חברים, סיום דרמטי שכזה, תראו את המהפכים, תראו את הדרמות, תראו מה קורה פה בקול הבא. החלומות מתגשמים, מאזין בחור הזה הגיע עם החליפה והעניבה של פלאם, ותראו לאן הוא הגיע, כמו גדול. יש לנו אותו בגמר הגדול של הקול הבא 2 ירושלים. עכשיו שימו לב, יש פה שלושה אחרים, מאיר ריפקין, נחמן גולדברג וחיים יהודה. עוד אחד מהשלישייה הזאת מצטרף אליו לגמר, רק אתם קובעים. אפשר עוד איך הטלפון 039-039-039 ולדרג, עוד איך האתר של כוחי או בערוץ היוטיוב, ואנחנו נדע בשבוע הבא מי מצטרף אל הבחור הצדיק הזה, נאור אלחדד, בגמר של הקול הבא 2 ירושלים. בשלב הזה תודה רבה לעיריית ירושלים, לדוד פדידה, לצוות FDD Productions, לארי המניק ולמנדי אור ודודי איינורם ולישרוג פריישטט. ותודה רבה לדוד פדידה ולערוץ התדברות ולרדיו כל חי ולמנכ"ל רדיו כל חי. ותודה רבה לשופטים, לאיציק דדיה, לאלי קליין, לאיצי ברי, לאדיר רן שהרסת אותנו עם התשע עכשיו, לארי בונר ולגרסון פריישטט ועל הקו, ואני מנחם טוקר, להתראות. פלאם אוהב אותך! Shalom.